של פרופסור זאב וילנאי, וזה מה שמאפיין גם את עמיתים לתיאורים. הוא כתב ככה, אני מאמין שאין דרך טובה יותר לחוש את ארץ ישראל מאשר ללכת בנאום ולרכבה. רק כאשר אתה יוצא לסייר ברגל, אתה מאמין שזה קשר האמיתי לארץ ישראל, ולרכבה ואין הארץ. הרבים חשים את זה ברגליים כל הזמן, ובזכות זה אנחנו גם אוהבים יותר את ארץ ישראל. אז אנחנו נפתח ככה בתצפית, ככה קצת סקירה גיאוגרפית על האזור הזה. אנחנו מתחתנו פה עכשיו את היישוב אלון מורה. היישוב אלון מורה מוזכר בנקרא בפרשת לך לך הפרשת שיהיה מוזר השבת, וזה הניסיון הראשון של אברהם אבינו. עד אלון מורה והכנעני אז בארץ. אז השם אלון מורה הוא בעצם שכם אלון מורה, והמקום הזה בעצם הוקם, היישוב הוקם על המקום שבו אברהם אבינו עבר. אולי לא ממש באותו מקום, אבל לכל המקום הזה קוראים בעצם ארץ שכם. שכם אלון מורה. אלון מורה היישוב פרוס פה לפניכם, אתם רואים הוא פרוס על שטח גיאוגרפי מאוד נרחב. הוא הוקם משנת 1980, ט"ו בשבט 1980 תש"ם. היישוב הוקם לאחר מאבק עיקש של 7 שנים, שבמשך 7 שנים התגבשה קבוצה שנקראת גוש אמונים. מי שמכיר את הקבוצה הזאת, בראשותם של הרב מנחם פליקס ובני קצובר. אני ביקשתי להאמין שבני קצובר ייתן את ההדרכה הזאת, אבל הוא אמר שזה לא ליום שישי הזה. אני רציתי מאוד מאוד שבני קצובר זכאות לשמוע את זה במקור ראשון, איך הקימו את היישוב הזה. אז כמו שאתם רואים, היישוב הזה פרוס גיאוגרפית על מקום נרחב. קדמה להקמה הזאת שמונה פעמים של הקמה בכל מיני מקומות, עד שהגיעו לאזור איתמר. אזור איתמר, רוצ'ב, עקוד רוצ'ב איתמר. אתם יכולים לראות את היישוב איתמר פה. באמצע הרכב אפשר לראות מבצבנים כאלה בתים, שבהמשך זה הגבעות של איתמר, הגבעות של הגדולים. אז היישוב איתמר וגבעות רוג'ב, שם בעצם הקימו את היישוב הזה, והם פינו אותו לאחר מסע ומתן עד שניתן אישור סופי להקמתו פה במקום הזה. מי שנתן את האישור הזה בסופו של דבר זה מנחם בגין, זיכרונו לברכה. זה שאמר עוד יהיו הרבה אלוני מורה, וברוך השם בשומרון יש הרבה אלוני מורה. אלון מורה בברכה, יש לנו אלון מורה בביצר, יש לנו אלון מורה באיתמר, ועוד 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 בכל השומרון, ברוך השם. אחרי האישור, לאחר שניתן האישור והוקם האישור, באחד מישיבות הקבינט אמר מנחם בגין לכל חברי הקבינט, אמר להם ככה, שיגיע יומי ויעלה למעלה וישאלו אותי איזה מעשה טוב עשית כדי שאני אוכל להיכנס לגן עדן, והוא אמר אלון מורה. אז זה באמת, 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 המקום הזה הוא בעצם אברכים בכולל בישיבה עד מקצועות חופשיים. יש לנו רופא לא, אבל יש לנו עורכי דין, יש לנו מהנדסים, יש לנו עוד ועוד כל מיני אנשים שעובדים בחוץ וגם בתוך היישוב בהוראה במגוון מקצועות. סליחה? הישיבה, נכון. הישיבה, ישיבת אלון מורה הוקמה כ-12 שנה בערך, 12 שנה הוקמה יישוב בראשות הרב לבנון, הרב אליקים לבנון. הישיבה הזאת מביאה לא מעט תושבים ליישוב ובעיקר ממנה. יש מעט תושבים שבאים מבחוץ, ההגירה מבחוץ היא מעטה מאוד, זאת אומרת ההגירה חיובית היא קטנה, אבל מי שמביא באמת את התושבים, את המשפחות,
זה הישיבה. זה בחורים שלומדים בישיבה, מתחתנים ומגיעים לישיבה. אז נתחיל ככה קצת בסקירה הגיאוגרפית. ראינו את היישוב אלון מורה. בהמשך יש לנו את רכס הגדעונים. אפשר להסתכל, רכס הגדעונים. רכס הגדעונים, יש שם כל מיני יחפות חקלאיות של אנשים פרטיים שהקימו אותם כמו עצמם. שלושת הימים. שבע שבע. כן, גם. באות עולם, נכון. זאת הגבעה, בהמשך אפשר לראות את איתמר. היישוב הגדול הזה שאתם רואים פה, במטות של הר הגדעונים, של רכס הגדעונים, זהו בית פוריק. בית פוריק משמר את השם של היישוב פרח. היישוב פרח במשנה, אני לא זוכר באיזה משנה. סליחה? נכון, הוא היה מוכר. האגוזים ובשקדים הטובים שלו, היישוב הזה, מוזכר במשנה. מתחת ליישוב הזה יש העמק, אתם רואים, יש איזשהו העמק שנכנס ככה בין שני הערים, בין הרכס של הר כבד לרכס של הרכס של העמק, שנקרא עמק בית שאן. בסוף העמק יש לו יישוב בית שאן. יש לנו פה... בדג'ן לא רואים, העמק נמצא בין רכס הגדעונים לרכס הר כבד. ממש ככה, כשנכנס ככה, בסוף העמק יש שם את היישוב בדג'ן, לא רואים אותו. בפרח המשנה? בפרח המשנה, במורדות של הגדעונים אפשר לראות את היישוב הגדול, היישוב של פרוס גדול. כן, יפה. זה בית פוריק, משמר את השם, במשנה זה מוזכר והוא ידוע בפרדוסי ובשנה. לא, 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 בדיוק. יש פה, סליחה, יש פה שני כפרים ערביים. אחד זה סלם השמאלי והשני זה דיר אחד. סלם, אני רוצה רק לקרוא בשביל. סלם משמר את השם שלם, וזה שיעקב אבינו הגיע לאזור הזה, הוא גם זה שקנה את האזור הזה. ויבוא יעקב שלם עיר שכם אשר בארץ כנען ובאו מפתן העם ויחן את פני העיר ויקן את חלקת השדה שנטה שם ועלו מיד מלך חמור אבי שכם ומאה כזית. אני רוצה קצת לציין את המדינה השפולה של רבא שמסתבר על שם העולם יפה המאבק יפש קצת ככה לשמור ככה להסביר על דיר אל חטב ואת הכיפה הזאת שאתם רואים לפני דיר אל חטב, צפונית לדיר אל חטב. בבקשה, אני מגלה
שני המקומות האלה קשורים לסיפור. אז הסיפור מסופר על אבימלך. אבימלך בעצם ירש את אביו גדעון, הוא היה אחד מבניו של גדעון, וגדעון, גדעון השופט, היו לו 70 בנים, היו לו מספר נשים, והיו לו 70 בנים ובנות, ואחד הבנים הגיע מפילגש שהייתה לו בשכם. גדעון הייתה לו פילגש בשכם, ואחד נולד לו בן מהפילגש הזאת, קראו לו אבימלך. כאשר גדעון נפטר, הוא בא ורצה לרשת את מקומו של אביו. לא בטוח שהיה מגיע לו בכלל. אחד מהם כנראה היה צריך לרשת, אבל הוא רצה בכוח לרשת את המלכות של גדעון. מה הוא עשה? הוא הלך ורק את כל 70 הבנים. כל 70 הבנים האלה נהרגו, אחים, סליחה. כל 70 האחים, הוא הרג אותם, ומי שנשאר זה יותם. ידוע משל יותם או משל האתד בפרק בשופטים פרק ט' מספר שם משל האתד על העצים שבאו להמליך העץ עליהם ובסופו של דבר המשילו את האתד ובדיוק כמו שהוא סיפר במשל שלו ככה גם קרה אבימלך הלך והרג את כל הזה הוא קרד ברית עם בעלי שכם והם המליכו אותו והוא חיזק את המלוכה שלו כאשר מקום השבוע אם אתם רואים אם אנחנו הולכים עם רכס גדעונים, יש שם שתי כיפות כאלה, אחת הימנית קצת יותר גבוהה מהשמאלית. הימנית היא ארומה המקראית. שם בעצם היה מבצרו של אבימלך ושם הוא התיישב. אחרי 3 שנים היה אחד מבעלי הברית שקראו לו גל, גל בן עבד, קראו לו, הוא החליט שלא מתאים לו שאבימלך ימשול בהם, והוא החליט למרוד, הוא ככה אסף את כל בעלי שכם, את כל האנשים שבשכם, והוא התחיל למרוד ולהפסיק לשלם כנראה גם את כל המיסים שהוא היה צריך לשלם. ומי שהזכיר אותו בעצם היה השר הממונה מטעם אבימלך, זבול. זבול עשה את עצמו כאילו שהוא מצטרף לגאל, אבל בעצם הוא היה הסוכן של אבימלך. אבימלך שבעצם מורדים בו ואז אבימלך בשופטים פרק ט' ויוגד לאבימלך כי התקבצו כל בעלי מגדל שכם זה אותם 1,000 מורדים שנשארו היה על אבימלך הר צלמון הר צלמון מזוהה עם חלק גדול מהחוקרים הוא מזוהה עם סלמן אל פרסי ביצהר יש קבר שייח שנקרא סלמן אל פרסי והוא מזוהה עם ההר ששם יצהר יושבת אבל יש חוקרים שטוענים שהר צלמון זה בעצם תיר אל חטב למה? מה זה תיר אל חטב? בשפה הערבית, דיר זה מנזר, אל חטב זה מנזר העצים הקרוטים. ואז הנה, בדיוק, זה הסיפור, זה מה שכתוב בסיפור. ויקח אבימלך את הקרדומות בידו, ויכרות שוחט עצים, ויסעיה, ויעשה מה שכמו ויאמר אל העם אשר עמו, מה ראיתם? עשיתי, מהרו עשו כמוני. זאת אומרת, הוא קרט עץ, גזע של עץ גדול, לקח אותו על שכמו ואומר, מה שאני עשיתי, תעשו גם אתם כמוני בדיוק. ואז הוא הולך מפה, לא פעם, צריך לציין שהיה פה כל נטוע עצים, עצי אלונים, ממש היה חורש גדול של עצי אלונים. הוא קרא את העצים האלה, בלילה הוא יורד, והנה כתוב ככה, ככה כתוב.
ואי ככה ומאחר גוג ויחרות שוחט עצים ויסעיה ויעשה מה שכמו ויאמר אל העם אשר יאמרו מה ראיתם עשו מה הוא עשו כמוני ויחרטו כל העם איש סוחו וילכו אחרי אבימלך וישימו על הצריח ויציתו עליהם את הצריח באש וימות. כתוב לפני כן, איפה זה? הנה, כתוב לפני כן ויער געל את העם ויאמר אל זבול, הנה העם יורד מראשי הערים ויאמר אליו זבול אליו זבול, אצל להרים אתה רואה כאנשים, ויוסף עוד גם, דבר ביום הנה, העם יורדים מעין טבור הארץ. כולם מזהים את טבור הארץ, כרס טבור במקום הזה שאנחנו ציינו אותו, כן? ומאחריו, דיר אל חטב. אז באיזושהי צורה זה מתקשר עם הגיאוגרפית, הקריטת עצים, טבור הארץ, רס טבור, וגם מגדל שכם שהיה איפשהו באזור תל שכם של היום. תל שכם של היום נמצאת תחת... מעל הזמן... שהבית הפרות שמה. אזור של קבר יוסף. אזור של קבר יוסף, שאתם מוצאים בית בשביל ה... לזהות... לזהות גיאוגרפית, אם אתם רואים את הרבה ארבע מבטים, אבל באמצע... היישוב, היישוב טוב, יאללה, מי זה בא לבא, יסתכל לנו את הסביבה, רק נציין שבאללה, הגריזים, שזה הר הברכה, אם אתם רואים, יש לך תמונה כזאת שבאללה, זהו בעצם הרק הלאומי, שבאללה, גריזים, שבאללה, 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 בצד ימין, אנחנו רואים את השבונה שבאללה, עמית אמר שזה במבנה הברור. נו, זה מולד. אז זהו, זה שם.
עמית אמר כל זה מבנה הוורוד. הקבלה ששילמנו על החניון. טוב, אנחנו, רבותיי, יש פה, אנחנו נמשיך פה באיזשהו שביל למרפסת הצפונית. באמצע השביל יש איזשהו שלט שמזכיר על מזבח יהושע. אני מבקש לעצור שמה. גלעד, ניתן שמה קצת הסבר על מזבח יהושע. ומתי הלכות את הבית שם? מה? מתי זה שם? שמה, שמה. בהסבר הקרוב? בהסבר, במרפסת הצפונית, תוכלו שמה. רגע, בהסבר? עוד חבר'ה, איפה? בתצפית הצפונית, רק רגע. בתצפית הצפונית יש שלוש מרפסות. מרפסת ערבית שהיא ממש פה למתחתנו, מרפסת מזרחית שהיא בהמשך, ובאמצע אנחנו נשב במרפסת האמצעית. שם נמצא גם אלון העתיק והמערה. שם אנחנו יושבים, שם אנחנו נחים, אוכלים אוכל בוקר. אני אתן שם הסברים. קצת, לא, אבל אני אתן. על שם תת אלוף יוסף לונד, זכרונו לברכה. הוא היה ידיד ההתיישבות בכלל וידיד ההתיישבות באלון מורה בפרט. בתקופה שאלון מורה עלתה לקרקע פה, הוא היה מושל שכם. הוא עשה כמה תפקידים, הוא היה מושל נפת טול כרם, מושל רמאללה, מושל שכם, מושל עזה, בתפקיד האחרון שלו היה ראש המינהל האזרחי בעזה. הוא נפטר כתוצאה ממחלה, הוא היה בן 47, זיכרונו לברכה. המצפה פה קרוי על שמו, מי שהרימה את הפרויקט הזה של לציין את זכרו, זה שוש אילן, היא בחיים? אני לא יודע אם היא בחיים. כן, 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 היא גרה בדומים. בעלה נפטר. בעלה אילן נפטר. היא בחיים, שתיבדל לחיים טובים וארוכים, בעזרת השם. היא הייתה עובדת המועצה האזורית שומרון, והיא זו שהרימה את הפרויקט הזה והנציחה את זכרו. האלון הזה שאתם רואים פה, מעריכים את גילו כ-600 שנה. ויש לנו פה, בראש הגבעה, 765, יש לנו ציון של קבר שייח. לציין שמדובר בציון בלבד, זה לא קבר, אף אחד לא קבור שם. הקבר, השייח בילאל שמדובר עליו, קבור בדמשק בכלל. שייח בילאל היה המואזין של מוחמד, המואזין הראשון. הוא היה בן לעבדים, בן של עבדים ששוחררו. הוא בעצמו נולד כאשר המשפחה שלו כבר הייתה משוחררת, והוא התחבר למוחמד והוא היה המאזין המואזין. המואזין זה הקורא, כולם יודעים מה זה מואזין, כן, הקורא. והוא היה המואזין הראשון באסלאם, והערבים מציינים לו הורדת גשמים, מייחסים לו סגולה של הורדת גשמים, והמבנה שאתם רואים פה הוא בין 600-700 שנה בערך, מתאריכים אותו כ-600-700 שנה, והערבים פעם היו עולים לפה. מה הקשר שלו למקום? גם אחרי הקמת אלון מורה. גם אחרי הקמת אלון מורה, הערבים היו עולים לפה. אבל מה הקשר שלו למקום הזה? שלו? הערבים ציינו את... בגלל שזה מקום גבוה. ומין תפילה שלהם לזה. דרך אגב, יש איזשהו ציון בתנ״ך, שכשנכבוש את הארץ וניתצתם את כל מזבחותם, זה תחת כל עץ רענן, אני לא זוכר בדיוק את הביטוי הזה, אבל זה בדיוק המקומות האלה שצריך לנתץ אותם, אבל טוב. השאירו את המזל, השאירו את המקום. איפה שיש ציון, לא קרתו את העצים, וזה המזל. כן. שני העצים האלה נשארו... נשארו, שני עצי אלון, עתיקים נשארו. גם צריך לראות את ה... וזהו, זה הסיפור של שייח בילאל. שייח בילאל, הוא היה בעצם מחבש, מאתיופיה. זאת אומרת, ההורים שלו, הוא צאצא להורים שבאו מאתיופיה, והם היו עבדים שם, שוחררו, ואחר כך הגיעו למכה. לא, אבל מוחמד בכלל לא הגיע לארץ ישראל. הוא לא היה. הוא הגיע בחלום, אבל גם זה בחלום. בחלום זה מסורת מאוחרת. בכל אופן, רק לציין שזה הציון שלו, והקבר שלו נמצא בדמשק, כאמור. אנחנו נתחיל קצת עם סקירה, ונתחיל ככה, ראות לא כל כך טובה, אבל אם תסתכלו ישר, ותראו את הרכס של ההרים, אלו בעצם הרי גלעד. הרי גלעד נקראים הרי גלעד על שם הגלעד שהקים יעקב אבינו כשהוא קרת ברית עם לבן, הם נפרדו לדרכם, הוא תפס אותו
כשהוא ברח ממנו עם כל, עם כל המשפחה שלו, עם כל מה שהוא רכש. והוא בהרי גלעד, שם הוא קרא ברית איתו והקימו גלעד. הגלעד הזה זה בעצם הרי גלעד, ומשם הגיע יעקב אבינו. אם אנחנו נסתכל היטב על הרי גלעד, אנחנו נראה איזשהו, קצת קשה לראות את זה, ממש קשה לראות את זה, אבל אפשר לראות ביום טוב, אפשר לראות את זה. יש איזשהו עמק כזה שחוצה את הרי גלעד. החצייה הזאת היא בעצם נחל יבוק, או מעבר יבוק, שאנחנו ידוע במקרא, כאשר יעקב אבינו חצה את מעבר יבוק, כאשר הוא הלך לפגוש את עשיו, הוא פחד, הוא חצה והוא הפריד את בין הזה, אז הוא חצה שם את המקום הזה, ושם גם פגש את המלאך, נלחם איתו וניצח. ושם גם הוא נקרא ישראל ולא יעקב, ומשם גם השם שלנו עם ישראל. המעבר הזה שאתם רואים שם, אם נחל תרצה ביחד ועולה שכמה, הוא בעצם דרך מבוא השמש. דרך מבוא השמש כך נקרא, דרך מבוא השמש מצוינת פעם אחת בתורה, בספר דברים. רגע, ברשותכם. היה כי הביאך השם אדוני אלוהיך אל הארץ אשר אתה בשמה לרשתה, ונתת את הברכה לארגזים ואת הכללה לרבל, אלוהמה בעבר הירדן, אחרי דרך מבוא השמש בארץ הכנעני, היושב בערבה מול הגלגל אצל אלוני מורה. אז הדרך מבוא השמש היא אותה דרך שמציינת את ההגעה לכיוון הארגזים והרבל. הדרך הזאת היא בעצם דרך שממשיכה מנחל תרצה, ממעבר יבוק, נחל תרצה, עולה לשכם, וממשיכה בנחל שכם עד לחוף הים, עד לים התיכון. כביש 57 בקיצור. כביש 57, יפה, היא מתחברת לכביש 57. לציין פה, אני קצת רוצה לצאת מהגיאוגרפיה, ולציין פה... אם אתה רואה לך, זה מגשר האדם, מגיע לך עד למדרחוב. להיכנס קצת לנושא אחר של דרכים קדומות בארץ ישראל. אז בארץ ישראל היו דרכים קדומות. הם מחולקים לדרכי אורך ורוחב, ודרכים בינלאומיות ודרכים פנים ארציות. אז פה הדרך הזאת היא מיוחסת, קודם כל היא דרך רוחב, ממזרח למערב, כן? והיא פנים ארצית, היא מתחילה באזור אדם ומסתיימת בחוף הים התיכון. ויש לנו עוד דרכים שאנחנו כן מכירים, למשל דרכים בינלאומיות כמו דרך הים, שמתחילה ממצרים, מתפצלת באזור מגידו, וכן עד דמשק. ויש את דרך המלך שמתחילה בעצם באזור אילת, עקבה, ממשיכה ממזרח לירדן עד לדמשק, ומשם גם לכיוון מסופוטמיה, בבל, עיראק של היום, בין אפרת לחידק. אז אלה דרכים, דרכי אורך בינלאומיות, כמו דרך הים ודרך המלך. ויש עוד דרכים, הדרכים שאנחנו מכירים פה באזור שלנו זה דרך מבוא השמש, ויש עוד דרך אחת והיא מוכרת מאוד, היא נקראת דרך האבות או דרך ההר, שבה בעצם עשו האבות את מסלולם בארץ הזאת. דרך ההר מתחילה מאזור עמק ישראל, דרך ההרים של השומרון פה באזור הזה, ממשיכה פחות או יותר במסלול של כביש 60. כביש 60 מציין בעצם את דרך ההר, דרך האבות, עד לחברון, ומחברון עד לבאר שבע. זאת היא דרך ההר בעצם, והיא גם דרך פנים ארצית, והיא דרך אורך, לא דרך רוחב. אז אלו היו הדרכים העתיקות בארץ ישראל בתקופה ההיא. יש עוד דרכים כמובן, דרך ארץ פלישתים שהיא מקבילה לדרך הים. יש דרך... כביש 65 זה דרך... נכון, זה דרך הים, לדמשק, נכון, היא מגיעה עד למגידו, יפה, זה דרך הים שמתפצלת באזור הזה, פחות או יותר זה מתפצל לשני כיוונים, עד לצידון בים ולדמשק. אז זה לגבי דרכים קדומות בארץ ישראל. הנחל שאתם רואים פה, העמק שאתם רואים פה הוא עמק תרצה, או עמק פרעה, איך שאתם רוצים, או עמק בידן, כל אחד לפי השמות שהוא נותן לזה. השם פרה זה על שם היישוב הזה, פרה. השם תרצה זה על שם העיר המקראית שהייתה פה, ואנחנו יכולים לזהות את
תל תרצה, אנחנו רואים את היישוב פרעה. היישוב פרעה, אני מצביע עליו ישר, איפה שגוש הבתים הצפופים. דרומית, דרומית מערבית, יש שם פרדס כזה גדול, כאשר במרכז הפרדס יש כזה וי שחוצה אותו, פותח אותו כזה. הוי הזה הוא בעצם תל תרצה. תל תרצה מקראית, תרצה הייתה עיר קרענית שנכבשה על ידי יהושע בן נון בתקופת הכניסה לארץ. תרצה זה... לא תופחת. נכון. נכון, זה הירושה של... אגב, גם גלעד. נכון. כן. יפתח הגלעדי. כן. אז אנחנו רואים את תל תרצה פה במשולש הזה, בוי הזה שאנחנו רואים דרומית מערבית לפרה. העיר תרצה הייתה עיר ישראלית שנבנתה והיא הייתה עיר בירה, עיר מחוז, עיר בירה של מספר מלכי ישראל בתקופת ה... נו, איך קוראים לזה? מלוכה. לא, המלוכה, כן, אבל היה חלוקה, ממלכת ישראל וממלכת יהודה, בתקופה שהמלוכה נגזרה לשתיים, כאשר הייתה ממלכת ישראל, וזה היה עיר הבירה, תרצה הייתה עיר הבירה של ממלכת ישראל. ממלכת ישראל מנתה 10 שבטים, וממלכת יהודה 2 שבטים. תרצה היא בעצם הייתה גם, בחפירות שעשו שמה, גילו גם התיישבות מהתקופה של הפרה-היסטוריה, תקופה קלקוליטית. כאשר אנחנו מדברים על התקופה הקלקוליטית, מדברים על 4500 לפני הספירה עד 3000 לפני הספירה. גילו גם ממצאים. מי גילה את זה? מי שגילה את זה, קודם כל מי שגילה את העיר הזאת בכלל היה ויליאם אולברייט, היה גם ארכיאולוג, גם בלשן, הוא היה מומחה לחרסים, לכתבי היתדות, והוא זה שבעצם גילה את התל הזה, ומי שחפר את התל זה היה רולן דבו. רולן דבו היה כומר אנגלי, והוא ביחד עם הבית ספר למקרא וארכיאולוגיה הצרפתי, הם חפרו שם. רולן דבו, רק כדי קצת לעשות היכרות עם הבן אדם הזה, זה אותו בן אדם שחפר בקומראן וחיפש את המגילות הגנוזות וחקר את המגילות הגנוזות. זה אותו אדם, הוא זה שחפר שם בקומראן. אז זאת התרצה, ומעליה זה פרה. אם אנחנו מסתכלים רחוק, רחוק, אנחנו רואים את היישוב טובס שמזוהה עם העיר טבת המקראית. טבת המקראי מיודענו אבימלך, שהרג את כל אחיו, 70 אחים, ואחר כך נלחם בבעלי שכם. מיד אחרי הקרב עם בעלי שכם, הוא המשיך הלאה צפונה לכיוון טבת. בטבת הוא ניסה לכבוש את טבת, ואז היא הייתה עם חומה, וכאשר הוא הגיע לשם, זרקה עליו אישה פלח רכב. אני לא יודע מה זה פלח רכב, מהתנ"ך? מה זה? איש לזה זרקה עליו משהו רציני מהחומה והרגה אותו, את אבימלך. אבימלך זה היה... זה הרוכב של אבני הריחיים. יש כאלה... אוקיי, בסדר. אז בכל אופן, זה מה שהיא זרקה עליו מהחומה והיא הרגה אותו. אישה. זה מסופר בספר שופטים, בואו נראה את זה. וילך... מה? משפט סיכום. וילך אבימלך אל טבת, ויחן בטבת ואל קדה. ותשלח אישה אחת פלח רכב על ראשו, על ראש אבימלך, ותריץ את גולגולתו. וככה זה היה סופו של אבימלך, ובעצם היה קצת מגיע לו, אפשר לומר. הוא הלך והרג את 70 האחים שלו, ככה לא עוול בכפם. כל זה כדי למלוך. קצת ככה פנורמה, קצת היכרות גיאוגרפית עם היישובים. אז יש לנו פה, שמאלה, אנחנו רואים ממש מבצבצים בתים. זהו היישוב הערבי, הסירה שמליה. אחר כך אנחנו רואים פה בגבעה הקרובה את טבת, לא את טבת, את תלוזה. תלוזה זה כפר ערבי מאחוריו, יותר למעלה. אנחנו רואים את יציד, כפר ערבי גם. ביום טוב אומרים שאפשר לראות פה את החרמון, ואת החרמון אפשר לראות בכיוון שאני מצביע. כאשר אנחנו רואים את הר בזק מאחורי טובס, אפשר לראות את הר בזק, ומאחוריו בעצם אפשר לראות ביום טוב. אומרים שיום בהיר כזה אפשר לראות בחורף. ואפשר לראות את החרמון מפה. אני אף פעם לא יצא לי לראות, אבל...
הרבה ראו. מרס רמל יש לי תמונה של החרמון במצלמה לא טובה. מפה ראיתי, אבל שם יש תמונה. יוסי, בטוח מכאן רואים. כן, לא, לא, אני מאמין. אני פשוט, אני לא... את ים התיכון. אפשר לראות גם את הים התיכון בימים טובים יותר, אפשר לראות את הים התיכון מהנקודה הזאת. את חומש, מי שלא, מי שזוכר את חומש, חומש פונתה ביחד עם סנור, קנים, גנים וקדים, ארבעה יישובים בצפון השומרון, שפונו ביחד עם גוש קטיף ב-2005. ואפשר לראות את זה ב... אני מצביע עכשיו על בין... כאילו אחרי הסירה השמליה יש כזה חורש על הגבעה, אחרי החורש יש גבעה קרחת, ביניהם זה המקום של חורש, חומש, סליחה, היישוב חומש, תודה רבה. מה ליישוב? כן. זהו המקום של חומש, היא היום חרבה, מדי פעם עולים לשם, כמו שהולכים לקבר יוסף, אז גם עולים לשם מדי פעם. הישיבה כל יום? ישיבת חומש עדיין, הנה, מחדשים לנו. ישיבת חומש עדיין מעלה כל יום ולומדת שם, וכנראה שהם יורדים בחסות הצבא. בכיוון הזה... הצעת חוק, כבר תיוצאת חוק, כדי לבטל את חוק ההתנתקות לצפון השומרון. עוד דבר... זה הבעיה שאתם אומרים לזה, זה לא נכון. לא יודע, זה המילה של המסיכים. לא, אתם משרישים דבר לא. גירוש. תגיד גירוש. החיסול, ה... לא, מי חיסול? גירוש, נקודה. עוד דבר לפני שאני ככה מתקפלים וממשיכים, רבותיי, עוד דבר. אני רוצה לציין שהעיר טבץ נמצאת על תל. על תל, מה זה תל בכלל? מישהו יודע מה זה תל? תל זה בעצם מספר יישובים. מספר יישובים שנחרבו, אחד על גבי השנייה, זאת אומרת יישוב נחרב, על גביו בונים יישוב אחר, וככה לאט לאט המקום הזה מתרומם ונהיה לתל. בעבר הקדום, כאשר רצו להקים יישוב, היו ארבעה תנאים בסיסיים להקמת היישוב, התנאי הראשון זה ביטחון, צריך להיות מקום גבוה, שולט על האזור, על הסביבה, כן? כדי, על מנת להגן על האנשים. התנאי השני, מים. מים, חייב מים, בלי מים אין כלום. אז יש פה מלא מלא מעיינות, מלא מים, הספיקה פה היא גבוהה מאוד, היא מספקת פה גם לחקלאות, גם לתושבים ולכל הסביבה, יש מעיינות רבות. דבר שלישי זה חקלאות, אנשים צריכים להתפרנס ממשהו. ודבר רביעי זה הקרבה לדרכים, ראשיות. יש פה שני דרכים ראשיות, אחת דרך מבוא השמש שעוברת מפה והולכת עד לים התיכון, והשנייה דרך ההר. וככה בעבר הקימו יישובים, זה נכון לגבי כל יישוב ויישוב שהוקם, תל לחיש, תל גזר ועוד תלים רבים. עמית, לוחץ עליי, אני רוצה קצת להישאר, אני נהנה מהמקום ומהאוויר. אז אין לי ברירה. אין לי ברירה. לא, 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 אני לא אפנה לשום מקום, אנחנו ממשיכים בתוכנית המקורית. יש לנו זמן, מה? הכל בסדר. אפשר לגמור לסדר. אז לקחנו עוד בלחיים.